אתם צופים בעוד תוכנית של ערוץ הילדים. משלח, מה יש לכם? משלח? כולם דופקים בדלת. משלח? שלום. היי. מי נשמע? בסדר. נעים מאוד. מה קורה? שלום. לא, המדריך הזה, מהטיקטוק המצחיק. צחוקים לא יהיו פה. שלחתי על ידי קיי לעשות פה קצת סדר ומשמע, אתם עוד ישנות. תשמעו, תשמעו. אתמול עשיתם בלגן, רעש, צחוקים. קצת הרבה. אז עכשיו באנו לעשות קצת סדר ומשמע, אם אתם רוצים להמשיך להישאר לישון פה בווילה, אוקיי? אוקיי. אז צחוקים לא יהיו פה. ואפשר להוריד החיוך. מה שזה? אני יכול לצאת בווילה אם אני אצחק, כאילו. אם אני צוחק, אני אצא בווילה, כאילו. אתם בכוח לא רוצים להישאר בווילה? לא, אני שואל, שאלת שאלה. זה אמרתי תשובה. מעכשיו מה שהולך להיות, אנחנו הולכים לעבור כמה משימות. אם אתם רוצים להישאר בווילה הזאת, אתם תצטרכו לעבור את המשימות האלה וקצת לפצות על הצחוקים, מוזיקה, שהיה פה אתמול בלילה. אוקיי, מעניין. אותי זה לא כזה מעניין, אבל... כן. אז עכשיו זה יתחיל לעניין, כי המשימות מתחילות עכשיו. תלוי למעלה להכניס בגדים זריז, אנחנו מתחילים. יש לכם 4 צ'אלנג'ים. כדי להישאר לישון פה בלילה, אתם צריכים לעבור את כל הצ'אלנג'ים בהצלחה. בכל צ'אלנג' שתעברו, תקבלו דגל. אוקיי. 4 דגלים, ואתם נשארים לישון פה. נשמע קל, נכון? כן, יש. יהיה מאוד כיף. לא קל? לי. לך יהיה כיף? למה? לכם פה. אני לא אוהב לסבול, אני... שיהיה לכם ועדתי לך. אתם מוכנים להתחיל במשימות? נו, כן. באמת להתחיל. פחות נרגש. אוקיי, אוקיי. כמו שאתם רואים בבריכה לפניכם, יש מלא מארזים ריקים של אגדיר. בתוך מארז אחד, רק המבורגר, וליד המבורגר דגל. אני רעב גם. תני לי המבורגר. כן, כן. המבורגר מגיע אליי. ברגע שיהיה לכם את הדגל, סיימתם את המשימה הראשונה, ונוכל להמשיך הלאה. נוכל. אוכל? לא. הדגל לך, המבורגר לי. ראיתי אתכם במוזיקה אתמול, נהניתי אתכם בחגיגה שעשיתם פה אתמול. וואלה, סודק. לא. אני אשב ואוכל, אתם תעבדו. 5 דקות, זוז. תתחילו לדוג. קדימה. חבר'ה, אתם מוכנים? כן. בגש קטן. אתם רואים את הקו הצהוב הזה? אף אחד לא נכנס פנימה. אוקיי, אוקיי. את? התחלנו. גו, גו. גו, גו, גו. קדימה, להביא לי המבורגר, להביא לי המבורגר. קדימה, קדימה, להביא לי המבורגר. קדימה, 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 חם, חם בחוץ, לא? אמרת שחם לך. חם לי, חם לי, אבל לא קרה. יש קדר, יש קדר, עולה. חם לי. תרפת את האמת? כן. סתם. תח כבר. יו, מהר. קדימה, נשאר לכם 4 דקות. קצב, קצב, אמרתם שאתם בכושר, לא? תתחילו לרוץ. איפה המוגר הזה? כל יכול להיות. קדימה, קדימה. אבל בסוף תחשבו שאתה מזיע. אני לא רוצה להגיע לך. מזיע, יש לי משהו אולי שזה יציע. נאו, אנחנו במשימה, אתה שר לי שירים מלא. ודאי, עושה דרייב. קדימה, קצב, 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 מה לא ברור, מה לא ברור. הופה, הופה, נראה לי מצאתי. מה? יש לה את זה. הופה, נשמע כבד רצח. הזמן פה עובד נגדכם. לא, זה מים, זה מים. קדימה, קצב, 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 קצב. קדימה, יותר מהר. לא, יואו, יואו. שתי דקות אחרונות. לא מבין, מה? מה, אתה לא יודע למצוא המבורגר בתוך קופסה? לא מבין, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר.
קדימה, קדימה, חבר'ה, דקה אחרונה! יואו, זה לא... זה? מתתי! יואו, אחרונות, קדימה, קדימה, אני מקווה שישתכן שזה זה. זה לא זה. איזה באסה. אני יודע מה לעשות. קדימה, זה שניות אחרונות, האמור ירד עדיין לא יצחק. קדימה, מהר. קדימה, שניות אחרונות, קדימה! לא יודע, אבל זה הזמן שלי להמבורג. לא, תן לי גם. לא אכלנו כל היום מהמשימות, זה... אתם רעבים? כן, וואו. אפשר ביס? איזה טעים זה נראה. אתה לא רואה את האבים פחות, אבל. אני אפנק אתכם אולי קצת בצ'יפס. איפה? לא, אל תיתן לו עוד ביס. כן. רוצים לזכות בארוחה מפנקת מתנת אגדיר? השתתפו בפעילות באינסטגרם של ערוץ הילדים, ואולי תזכו. יפה, הפתעתם אותי. משימה אחת מאחוריכם, כל הכבוד. הגיע הזמן למשימה הבאה. נו. אוקיי. יפה. מרוץ שליחים, מכירים? כן, בטח. מעולה. אז ככה, המשימה שלפניכם. אתם רואים את הסיבוב מסביב לבריכה? אתם תעמדו כולכם כאן, וכל אחד בתורו יעשה סיבוב עם הדגל, ויעביר לבן אדם הבא. אם תצליחו לסיים כולכם בשתי דקות, קיבלתם דגל נוסף ועברתם עוד משימה. מה זה קל? מה זה קל? עושה את זה בהליכה בכוונה. בהליכה, נשבע. קליל, נכון? אבל זה לא כזה קליל. למה? תנסו לעשות את זה כשאתם קופצים בתוך שק, מה דעתכם? אני מחכה לראות מי יקפוץ לתוך המים. אוקיי. בהצלחה. יאללה. אתם מוכנים? לא. 3, 2, 1. זוז! גם, אני, עוד פעם הצלחתם, זה בא. אמרתי לך שעשתם. תביא את הדגל, שיהיה לנו קצת איזה... מה יש לה? ניצחנו, ניצחנו. כן, אני שניצחנו. בסדר, סיימתם, לא צריך לעשות הצגות בשביל מנוחה. רגע, שנייה. כן, אפשר, מים בבקשה, חברים. תביא לי מים, תביאו לה מים. כמה דגל אצלנו. רגע, בסדר? מה יש לך? מה, חן, מה? תשכבי רגע, תשכבי. רגע, אבל רציני? תרים לרגליים. רגע, זה רציני בצחוק. רציני כנראה. למה? מה יש לך? תקלי עליי, חן, מסתכלת עליי? כל טוב. את צריכה עוד מים? כל טוב. אני לא יכולה לפתוח. תן לה לשתות. אז נראה, תשתי רגע. טוב, חבר'ה, קחו רגע מנוחה. בואו נכניס אותה רגע פנימה. כן. תרים אותה רגע בזהירות. תרים אותה. למה עם עסק אתה? רגע, חכו. לך קדימה, בבקשה. בסדר, בסדר, הכל טוב, הכל טוב. תביא למים. יהיה בסדר, הנה, עכשיו במזגן. אני אביא למים. תיכנס במזגן. כן, תביא למים, תביא למים. אחד מהמישה. יותר טוב. שני צ'אלנג'ים מאחוריכם. נאור, אמרת שחם לך, לא? חם לי מאוד. חם לך מאוד? חם לי מאוד. אז אתם מוכנים למשימה הבאה? כן! משימה כיפית, אתם רואים את הבריכה פה, הקטנטונת הזאת? כן. אתם צריכים להיכנס, כולכים ביחד. מה? אחד-אחד. אוקיי, שאתם ביחד. כולכם ביחד, לשתי דקות לתוך האמבטיה. מה בעיה? אוקיי, סבבה. שתי דקות. זאת. נתבוא אחד קטן. ידעתי! לא, אני אגיד לך מה, לא נקלט. לא, אין מצב. רגע, תלוי כמה קרח. תלוי כמה קרח, אבל תלוי. רגע, אבל אתה תקדמי. וואו, איזה גוש. לא! אתה לא מגזים עם הקרח? אני אקבל לי פוטרמיה. לא, רגע, שנייה. אני לא נכנס לשנייה. אמרת שחם לך. הנה, הנה, שנייה. כבר שנייה עליו. זה כבר פריזינג, זה מינוס 10. אייפרו, דגש אחד חשוב, חוץ מהראש. היא בתוך המסע. תגע עליי. הוא יכניס את הבועל והוא אין אותה. אני אחרון. קודם כל לא יורד לי. אה, אתה גם מערבב, שהקרח והקור ו... יאללה, מי מתחיל? אני. מוכנה? רוצה להיכנס? איך שאני? אני אנסי רגל ראשונה. תשאירו לי שיר שירגיע אותי!
גוד וייבס, כל היום בגוד וייבס, תנצל את הרגע, זה הקטע. אתם מבינים מה אני מרגישה לך? אתה רוצה להקום עם קשה, להקום וזהו. ועצרנו את הזמן כמובן, כן? כמה זמן? 60 דקה. נאור, אתה הבא בתור. אני מרגיש את הגוף. אתה מוכן? כן. 3, 4, תכניס רגל ראשונה. מי לחסום להרדיל לבוא? כל הכבוד, הוספת לכל הקבוצה שלך 42 מיות שנייה. זה יותר ממך, 30. טוב, למה אתה מוסיף לי עוד? אני לא מבין. כמה יש לנו אז בסך הכל? עוד דקה 29 ו-58 מיות שנייה. כנס. יש לי דקה ו-48 מיות. מוכן? גו, עדי! גו, עדי! גו, אני עשיתי את זה! שקט! כפולי, עד עכשיו כפולי. חברים, זה בשביל שנשאר. כן, כן, כן. 1, 2, 4. כמה זמן, כמה זמן? להכניס מאף, להוציא מהפה. אני מכניס את שנייה ממקום אחר. להכניס מנאף, להוציא מנאף. אני מוציא את שנייה ממקום אחר. לנשום. די, כמה זמן, כמה זמן? יפה, 15 שניות בפנים, קדימה. עדי, עדי, עוד. יש לך את זה, יש לך. וואי, הגודלים, הגודלים שלי. זאת! וואי, זה כפוק. עוד 40 שניות סך הכל. די, את מבינה שאת לא רוצה לעזוב פה, את רוצה להישאר? חבר'ה, קדימה, אולי תעזרו, 15 שניות אחרונות. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ניצחנו! כולם להרים לכן, חברים. וואו. 33 שניות. אני 48. מיות. זה מתחרז עם שניות, הכל טוב. אז צ'אלנג' 30 אחוריכם. כל הכבוד לכם. מגיע, מגיע. הופה. לפני שאתם שמחים ומאושרים, יש לנו צ'אלנג' אחרון לפנינו, אתם מוכנים? עשיתם 3. די, עכשיו מה זה? אמבטיה את לבא? זה אין לי בעיה. כמו ששמתם לב, הצ'אלנג'ים שלנו הם קשים יותר מרגע לרגע לרגע ולצ'אלנג' האחרון. הצ'אלנג' האחרון הולך להיות הצ'אלנג' הקשה מכולם. אוקיי. אתם מוכנים? כן. אנחנו מוכנים. אוקיי. עברנו כבר כל כך הרבה, מה כבר אפשר? מה כן, אני לא מוכן. שנעבור לצ'אלנג' הבא? יאללה. אוקיי. רגע. הצ'אלנג' הבא הולך לקרות ממש עכשיו. עכשיו? בואו לכאן, בואו. מה אפשר לעשות? מה? אני לא מבין מה... הצ'אלנג' הזה זה מה שישמור אתכם פה בווילה. אוקיי, מה אפשר לעשות עכשיו? אוקיי, נו, מה עכשיו? איזה צ'אלנג'? תעצמו עיניים רגע. תעצום עיניים? תעצמו עיניים, תעצמו עיניים. אני לא יכולה, אני מפחד מלעזור עיניים. תעצמו עיניים. נאור, אתה מציץ, אני יודע. בואו נעזור לכם לעצום עיניים. לא, אני שונא כיסוי עיניים. אני שונא כיסוי עיניים. כמו במטוס. אני לא רואה כלום. אומייגאד, חברים. בסדר, זה הקטע של כיסוי עיניים. בזמן שאני מכין את הצ'אלנג', אתם תסגרו על עצמכם עם המתנדב. שערו כאן ולא לזוז. טוב, תאיר, את אמרת אני, אז זה עלייך. אני מקווה שכבר יש לכם פה מתנדב. תאיר התנדבה? יש אצל לי פיפי מרוב ההתנדב. גם לי, גם לי יש פיפי. יש לי גם פיפי. די, לא יכול. רגע, בואו בזהירות שלא תיפלו בכל. נאור, בלי להיכנס פה בדברים עם הראש. מה לעשות? יש לנו מתנדבת סופית, נכון? כן, נו, כן, תגיד. תאיר, המשימה היא מאוד פשוטה. נו. יש פה קופסה. אימא. שבתוך הקופסה יש דגל. אימא. את צריכה להוציא את הדגל מהקופסה. זה חיות. זה חיות, אני מתנדבת.
עכשיו היה לנו משימות של כושר, עכשיו זה כושר מנטלי. בואי, בואי אליי. עכשיו תראי, רק את יכולה להוריד את הכיסוי עיניים. אבל... אני יודע לפי התגובה שלך. את לא מספרת כלום על מה שאת רואה? עליי. יש? סמוך. שלוש. להוריד? ארבע. ו... להוריד, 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 להוריד. לא. זה צעצוע, מה את בלחץ? בלחץ מצעצועים? לא. אתה כל בסדר, תנשמי, תרגעי. אני רק מזכיר, אם את מספרת להם, כולכם מודחים מהווילה. אוקיי. את רואה את הדגל? אוקיי. תקשיבו, אני לא עושה את זה. בבאר שבע, היא בכפר יונה, תירגעי. תקשיבו, אני חושבת שאנחנו צריכים ללכת מהווילה. לא, אין לנו דברים שקשורים לכושר. הגיע קצת זמן לכושר מנטלי. תקשיבו לי, טוב, טוב. שאלה, זה יכול לאכול אותך? כן. מה כן? תראי את זה, תראי אותך. מוכנה? כן. לאיזה מות שלך? בובות! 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 חבר'ה, בזמן שהיא מסדירה נשימה, זה הזמן להגיד לכם. סיימתי עם הצ'אלנג' הרביעי שלכם. יאללה, יאללה! תאיר! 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 חבר'ה, אתם נשארים עוד לילה בווילה, סיימתי. עכשיו אני חושב על זה? מעניין מה יהיה מחר. מה אתה עושה בתחבורה? מה? בפרק הבא של פיימהאוס. שומעת, עדי מהלהקה שלי, ואנחנו רוצים שתבואי לעשות איתו דייט. כן, אז כאילו אמרתי שאת... קצת מזכירה לי קרפדה. אבל חוץ מזה, את מושלמת.